פרק כ"ה. ויבדל דוד ושרי הצבא לעבודה, לבני אסף והמן ודותון, הניבאים בכינורות, בנבלים ובמצלתיים, ויהי מספרם אנשי מלאכה לעבודתם. לבני אסף זכור ויוסף ונתניה, ואשר אלה בני אסף, על יד אסף הניבא על ידי המלך. לדותון, בני ידותון, גדליהו, עוצרי, וישעיהו, חשביהו ומתתיהו, שישה על ידי אביהם ידותון, בכינור, הניבא על הודות והלל לאדוני. להמן, בני המן, בוקיהו, מתניהו, עוזיאל, שבואל, וירימות, חנניה חנני, אליעתה, גידלתי ורוממתי עזר, ישבקשה, מלותי, הותיר מחזיאות. כל אלה בנים להמן, חוזה המלך, בדברי האלוהים להרים קרן, וייתן האלוהים להמן, בנים 14 ובנות 3. כל אלה על ידי אביהם בשיר בית אדוני, במצלתיים, נבלים וכינורות לעבודת בית האלוהים, על ידי המלך אסף ודותון והמן. ויהי מספרם עם אחיהם, מלומדי שיר לאדוני, כל המבין 288. ויפילו גורלות משמרת לעומת כקטון כגדול, מבין עם תלמיד. ויצא הגורל הראשון לאסף ליוסף, גדליהו השני, הוא ואחיו ובניו 12. השלישי זכור, בניו ואחיו 12. הרביעי ליצרי, בניו ואחיו 12. החמישי נתניהו, בניו ואחיו 12. השישי בוקיהו, בניו ואחיו 12. השביעי יסר אלה, בניו ואחיו 12. השמיני ישעיהו, בניו ואחיו 12. התשיעי מתניהו, בניו ואחיו 12. העשירי שמעי, בניו ואחיו 12. ה12 עזראל, בניו ואחיו 12. ה12 לחשביה, בניו ואחיו 12. ל13 שובאל, בניו ואחיו 12. ל14 מתתיהו, בניו ואחיו 12. ל15 לרמות, בניו ואחיו 12. ל16 לחנניהו, בניו ואחיו 12. ל17 לישבקשה, בניו ואחיו 12. ל18 לחנני, בניו ואחיו 12. ל19 למלותי, בניו ואחיו 12. ל20 לאליאתה, בניו ואחיו 12. ל21 להותיר, בניו ואחיו 12. ל22 לגידלתי, בניו ואחיו 12. ל23 למחזיאות, בניו ואחיו 12. ל24 לרוממתי עזר, בניו ואחיו 12.